שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, החמישי באוגוסט 2009, יום רביעי, שעת אחר הצהריים, בחוף גוטה. בשבוע החולף מזג האוויר נותר ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, גובה פני הים היה נמוך מאוד, כמעט ושטוח, והרוח גמי ללא שינוי ניכר, עד 13 קשרים, צפון מערבית, בשעות אחר הצהריים. והתחזית לימים הקרובים, מחר יום חמישי, ללא שינוי במזג האוויר, תנאים זהים לזה של היום, וביום שישי ושבת, ירידה קלה בטמפרטורות ועלייה בגובה הגלים. לקראת סיום עדכון נוסף בנוגע לתחנה הפחמית, אם ברצונכם לחתום על העצומה באפשרותכם להגיע למתחם סילבר ביום שישי בין השעה 10 ל-1 וחצי בצהריים, במקום יהיו נוכחים נציגים של ארגונים סביבתיים שיחתימו אתכם על הטפסים. בינתיים המשך יום טוב לכולם, להתראות.